הרויה צ'אלנג' אם אהבתם את הבאנר ואת הלוגו החדש שלי אז תנו לייק וסאב אם אתם לא עשיתם את זה אז אתם ילדים אם עשיתם אז אתם אנשים טוב, אז הסרטון הזה, מה שהוא לא יעשה כאילו בכלום עכשיו תראו פה את האינסטגרם שלי וכן, פתחתי אינסטגרם לערוץ וכמעט כל יום אני אנסה לעלות תמונות מתי שיהיה לנו סרטון חדש אז בבקשה תרשמו לאינסטגרם אם יש לי את שוב, אני לא יודעת בתיאור בינתיים אני אשים אותו אולי עוד מעט כי אני רוצה בינתיים לעשות את זה אז עכשיו תסתכלו לי ותרשמו לערוץ הזה הקישור שלו כבר יהיה בתיאור בואו נעזור להגיע לו לאיזה 20 סאבים הוא אמור לעלות היום סרטון ויאללה ביי נראה בסרטון הבא Let's go.